Kogo nie ma pisał? Ma pisał, nie wpadł, ja nie zdarzy, ma kol. צלם, צלם, ברור צלם. עם שלי? כן? לא? כן, זה לא שלי שני אלה. לא, נותן לך את איפה שלי. צלם! איך לראות אותו מסלול החשב דמיון? כן. למה נכבר אותו כל דקה, קובי? לא יודע. עזוב את הקלאץ'. לגדוח? אה, אין בעיה.